שהענק רודף אחריי. כל כך אהבתי. והפקתי המון כסף, ונשאר לי אותו דבר, לא נגעתי בשום דבר. נשבע לכם. לא שיחקתי. לשלוח את השם. נראה זה איפה הענק. אני לא יודע אם הייתי איפה הענק. אבל שכחתי משהו אחד. אני דקה שכחתי משהו. זה כל מיני דברים. אני התחלתי לכוון, מה טוב. ביי ביי, לא. והכל טוב, רק חסר לי להניח פה. עכשיו, אני לא יודע אם שמעתם אותי? כי זה המיקרופון שלהם מחוברת, אבל אני תמיד שוכח. אוקיי, חלק 2 זה שהענק רודף אחריו. קמתי את העולם הראשון עכשיו, ועברנו בסרטון הקודם לעולם 2. עצרנו בעולם 2. ובעולם 2 אני לא יודע נראה לי לאיזה שלב אני הגעתי. אני יודע שבשביל לעולם 2 אני אחד עולה. 15,000 30 שוב לא אכפת לי. אני נגעתי במים. 250,000. חלק איזשהו מיליון גביעים. ואנחנו יודעים לסיים הפעם. לא! וואי, זה עוזר לי! לא שאני טעיתי. קיבלתי המון כסף. אפשר לקנות עוד הפעם 1,000,000, 2 מיליון. בוא נבדוק כמה אפשר לקנות. תן את 1%. בבקשה? בלי להסביר אותו. רק אתכם בלי. נעשה פתיחה קצרה. נראה פתח לבד. טוב, לא קצת. ובואו נלך, אנחנו יודעים להגיע לשם. עכשיו לראות דרך את זה. וואי, זה נראה רחוק מאוד. ובואו ננסה להגיע נעשה גם המון כסף, ונחזור. אני יודע שזה ההתחלה, אבל בא לי שאני בשלב להגיע לעולם 3. יאללה, בואו, שיהיה לנו המון כסף, יאללה. ביי! לא כאילו, אני אעשה קצת ספוניה. חברים, אני לא מאמין לכם, אבל סיימתי את המשחק, הגעתי ל1,000,000 גביעים, ואפשר לעבור לעולם הבא. ולא נשדרק, בוא נראה נשדרק שם. וואו. אז אני כזה איתי פה, שכאלה, סיימתי את העולם. מה אני אגיד? 2 מיליון כוח, לא יודע. אם היה פה ריברטי? וואי, זה היה ממש. מה קיבלתי אותו? 3 מיליון, לא אפשר לקנות הכי יקר. לא, למה תקוע? 3 מיליון. שימתו. הוא ייתן את הכי טוב, קשה. בסדר, זה נראה לי. נבדוק. לא עושים את הפתקים לחכות. שמתי חפק שלי, מה? אני מרוויח 9 רגע. כמה אני מרוויח? מיליון? מה? אני לא יודעת. אנחנו אשכח מרוויחים מיליון. שיו! מיליון? וואי.
פי 1000 יותר טוב מהעולם השני. וזה נראה אנחנו חייבים לסיים בסרטון הזה את העולם, את כל העולם. 300 ביליון. זה נראה שיש עוד, אבל 23. רגע, אל תעיף אותי, אל תעיף אותי, אל תעיף אותי. ובוא נשדרג. עכשיו, ולפתוח כמה. שוב, אפיק! אפיק, שוב. לא, תן לי חטוב. תן לי חטוב, תן לי חטוב. תחזיקו לצפות איתי בבית? לא! בסדר, יצא לי אפיק שהוא 6.5. לא כזה טוב. כאילו זה בכולה 5 יותר טוב. נראה אני יכול לעבור גם את השלב הזה, נראה לי. רק אם הוא מעיף אותי, כן, ידעתי טכנולוגיה. אין, אני כזה חכם. ובואו נעשה עוד, אם היה פה אותו קליק שזה היה פשוט, הולך מלבד לפתור, והיה לוקח לפתור כסף. לא, טעות שלי, סליחה, בוא נרוויח פה איזשהו ביליון, סליחה. חברים, יש לי 100 מיליון תקראו לך בא לי לפתוח 75 מיליון, כמה יש לי? מה יצא, לא ראיתי. אותו דבר, גרוע. בוא נשדרג פה. 8.5 מיליון, עכשיו יותר מהיר. ופה, מעניין, בא לי להגיע לשלב הכי אחרון, 300 ביליון, וללכת לעולם אחד, ולראות כמה זמן. כי זה נראה לי, אם אני לא טועה, יש כאלה שיכולים בשלוש שניות לסיים את המפה של ההתחלה. אבל אני לא יודעת, אוי, עברתי שלב, שזה טוב גם, עברתי עוד אחד. תן לי רק לעבור לפה, נו מה? ענק. בואו ננסה עוד הפעם. ובואו נקפוץ לפה. ניקח כמה שיותר מן. צ'אט, בואו נעבור. איפה? וואי, ממש מאחוריי. אז ניקח רק את הכסף. לא, מה? רגע, יש לי כמה חברים, נכון? משהו שפרה? זהו? חייב להיות לי פה אותו בחברים. יש מישהו דומה מאוד. ובואו ניקח עוד את כל. תגידו לי, אם אתם שומעים אותי כי אני מדבר חלש, אני לא יודעת, תגידו לי. שנייה, נפלתי. תגבי, די. בואו נשדרג. לקנות פה. זה את הכי טוב. לא, פתאום אין לי מזל. כמה טוב. כמעט הכי טוב, אבל לא. אני עכשיו 12, נראה אני יכולה לעבור את העולם, את השלב שנתקלתי בו. מה? מי נגע?
ו-15 מיליון. למה אני יכול? כן, נראה לי. מה זה? אני עשיתי סרטון פורטנט, מה זה? אתם לא כל כך אהבתם? מה זה? מה זה אבל? מה זה החרא הזה? אחד הקשים. לקחתי. Здесь вот если что влияет, מה? איך הם אמרו לעשות? איך הם אמרו לעשות את זה? מה? רגע. רגע, אני חייב להסתכל. עכשיו, אם אני לא משהו. הכדור היה שברתי. מאחורי נעמדה מימין. כן. תראו, עכשיו הוא נהיה יותר מהיר. מה אני יכול לעשות את זה? לא, לא. בוא נרוויח מלא כסף, קבלו משהו מגניב, ובום, יש לי 1,956,000,000 גובים. אנחנו לא יכולים לעבור עד שנסיים. טוב, בוא תקשיבו, נרס לי היד, זה קשה. אם אפשר שתאריך אותי מספיק, ורק תרשמו לערוץ, תפעילו את הכפתור הפעמון ותשימו לייק, ותרשמו בתגובות איתי עשיתי, אני אסמן לכם את התגובה בלייק. ואפשר לעמוד פה. עכשיו אני אומר לכם, אתם לא יכולים בינתיים. ואפשר שנעצים. למה אני פותח דווקא את זה? זה יפתח כזה המון. בואו נעשה פתיחה מהירה וקבלו, חכו נעשה את כל זה. בואו נעשה פתיחה מהירה, קבלו. אוקיי חברים, עשיתי את הפתיחה, בואו נבדוק ביחד מה יצא לי. בואו נשים את הפתים הכי חזקים שלי. כמו 2 כאלה? כמה הם טובים? עם 10%? ובואו נבדוק כמה אני מהיר, נפתח פה את הכל. למה אני כזה מהיר? למה אני כזה מהיר? חוץ מזה. למה? איך הם עושים? שוב, למה אני כזה מהיר שאני אפילו קשה לי להשתלט. שוב, רגע. משנה, די. כזה מהיר. חייב להיות לו איפשהו בכדורים איזשהו שיטה לעבור. נכון? כזה מהיר הזה. לא, די. אני חייב לקנות מגנט. כמה? 100 רובוט? וואי, זה בכלל שווים 100 רובוט האלה. מגנט אני פשוט יכול לשאוב את כל כסף, אבל הבעיה שאני רובוט. לדעתי, שאלו,
נראה לי שאני חושבת... וואי, וואי, וואי. אל תשכחו שגם נפסלתי. אני אמור להיות יותר. עכשיו בואו נבדוק לאיפה אני מגיע. אני חושבת אם אני אעשה בשורט עכשיו. אני אעשה שורט. אני אעשה שורט. לא, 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 אני לא אעשה שורט. נכון, אני בא להסתכל כאן, אני יודעת שמאחוריי. אני מסתכל עליו, רואים מאחוריי, אני יודעת. הולך לזה. ממש פה למה? למה אני פה? מה קורה פה? למה זה יהיה אותי עכשיו? למה? אני כזה טוב. יש! אני הצלחתי! עברתי את העולם הזה! יש! הצלחתי את העולם הזה! חסר לי טיפה גביעים ונחזור שאני אעבור עליו. יאללה, כזה שמדיעות פה המגביעים קבלו אוקיי, בום! יש לי המון גביעים, בוא נעבור עליו. אני יכול לקנות. תן את ה5%, תן את ה5%. 30, בוא נבדוק כמה זה טוב. מה זה הכי טוב שלי? אנחנו כזה קרובים לסיים את המשחק, חברים. די, אני שונא שאני מעצבן, נכון? נעשה פה די. נעשה פה 118 מיליון. יש. ונקנה. תן 1,300 מיליון. קיבלתי עוד אחד. אוקיי, זה חמוד, זה חמוד. בוא נשדרג, אם אפשר. חייב להפסיק כמה שיותר. יש. אני כבר בבניין. נו, באתי להפסיק האמת היא המון. ידעתי שאני היום זה קורה, שאני היום מסיימים את המפה. כולה. נקנה 2. וזהו. 15% פיק. כמות טוב. הוא הכי טוב שלי. אין לי, אז עכשיו זהו, עכשיו יותר מהיר. 300 ביליון שקל. חצי ביליון, וואי, אנחנו כזה קרובים מסיימים. לא עוד להיות יותר מתחרטים, והיום הוא מדיבור. אז תביאו לכם משהו עכשיו חטיף, כי הצפה זה מגיע ל-30 דקות. זה יש עוד זמן. אוקיי. בואי כבר להגיע כבר לקרפון, לגעת כבר, מה? לא נובע. בוא נקנה פעמיים. 15, וואי, מבלת כאן. 5. אוי, אני מתחת הבן שלי. לא עושה שמשהו טוב, אבל לא כל כך בא לי מהם, כי זה לא שווה. טרול, וואו, קיבלת טרול, יפה מאוד. מה זה, מה זה? למה זה כזה קשה? איזה... איזה מפל, איזה מפל, יש לי הכי הרבה. מה זה?
ואפשר לעבור כפנו מאחוריי. מישהו מאחוריי, אומץ גדול. אוקיי חברים, השגתי המון גביעים והמון כסף, 12 ביליון, ואפשר עדיין, ואפשר לקנות, אני רוצה האמת אני יודע לחסוך לזה. לא יותר מהיר פי 1000 ממה שהייתי קודם, נכון? לא. ואל תשכחו לצפות בסרטון, מי שעדיין לא צפה בחלק אחד, שבו אני התחלתי את הכל מההתחלה, אז לכו אחרי הסרטון. כי אם לא ראיתם את מה שהיה בחלק אחד, אז זה לא טוב מאוד. קל, זה קל פשוט, אבל פשוט זית. ואיש, אפשר לקנות אחד כזה, ואז אפשר כזה. מה זה טוב? טוב שלי במה שיצא לי עכשיו, שהוא הכי טוב, הוא הכי טוב. דאבלי בצ'אט, כולם, צ'אט. וכל הזמן עולה, וואי, אני חייב, וואלה, ממש העולם החניונות, זה נראה חלו, וששם נראה אחד המטורפים, ואז מסיימים. יש, לא. בוא נעשה גם עוד כסף, פשוט אני רוצה לעשות מאוד, והמון גביעים קבלו. היי חברים, בואו נפתח. תן את האחד החום, תן את הכי טוב, תן את הכי טוב. קומבו, להחזיק אצבעות, לא, לא. תליל ונבדוק עכשיו כמה אני אמיר. וזהו חברים נראה היום, אחרי שנסיים. נראה לי שלא הגעתי לביליון פעם אחת בכסף. ותקשיבו, מצאתי מקודם באז אחד המטורפים. אוקיי חברים, והסרטון שלנו להיום. ואל תשכחו להירשם לערוץ ולהצטרף למשפחת איתי. יאללה, מה אתה רוצה להגיד מילים אחרונות? יאללה.